סדר. הולכים לליל הסדר. כשמדברים על סדר, אז כשיש סדר הכל נראה יפה. הכל מסודר, הכל תקין. שלמה המלך אומר צל מוות ולא סדרים. דבר שהוא לא מסודר זה צל מוות, זה כמו גיהנום. זה נורא והיום. כשיש סדר, כשהדברים מסודרים, זה נפלא. לאדם שיש לו סדר בראש, אז זה נפלא. אדם שמבולבל בדעתו, זה אדם מומלל. מי זה מבולבל בדעתו? אדם שיש לו בעיות נפשיות, בר מינן זה יותר גרוע מחולי בגוף. אנשים שיש להם חולי בנפש הם מומללים. אנשים שמסודרים בנפש שלהם, שמלאים שמחה, שמחת חיים, הם מאושרים במה שהם עושים, יש להם סיפוק. זה אנשים שאפשר לקרוא להם אנשים חיים. בר מינן אדם שאתה רואה אותו פניו כצל מוות. הפנים שלו כמו רוח. אתה רואה אותו ליבו בל עימו, הוא לא מתקשר עם העולם, הוא לא מתקשר עם עצמו אפילו. זה יותר גרוע ממת. זה יותר גרוע ממת. אין איסורים בר מינן כאיסורי נפש. אשר גאל את אבותינו וגאל אותנו, כשם כתוב פדות נפשנו. פדות נפשנו, רבותיי, פדות הנפש, גאולת נפש. כי הגלות הגדולה שהייתה במצרים זה לאו דווקא גלות הגוף, כמו גלות הנפש שהיא הרבה יותר נוראה מגלות הגוף. גוף יכול לסבול. נפש זה נורא והיום. להרגיש את הצער, את המחאוב, את המועקה, בר מינן שבעים שלך אבן כזאת שאתה... ממש, זה משהו שאי אפשר לסבול. כן, בגוף אתה יכול עוד לסבול אותו, בר מינן, לא זה ולא זה, כן, אבל זה עוד איכשהו. גלות נפש. איך אפשר, רבותיי, להתעלות מעל כל גלות שיש סדר בראש? אם יש לאדם סדר בראש, רבותיי, עליו נאמר ומרומם מעל כל ברכה ותהילה, ותרום ותגביה קרננו למעלה, אני מעל הבעיה. יש כאלה שנמצאים בתוך הבעיה, הוא נכנס לבעיה, והוא מתעטף בבעיה שלו, הוא מרחם על עצמו, והוא נמצא בתוך הבעיה, והוא מתערבל איתה, והוא מסתובב איתה, והוא מסתבך איתה עד שהוא נחנק, כמו תינוק שמסובב את חבל הטבור סביב צווארו. ויש אחד שאני אומר, נכון, יש בעיה, אבל אני מעל הבעיה. אני מסתכל עליה מלמעלה. לזה קוראים סדר. סדר פירושו של דבר אמונה. סדר, שתבוא סייעתא דשמיא רבה, שאני יודע, שיש סייעתא דשמיא רבה, שיש מישהו, סייעתא דשמיא רבה של הרבה, של הרבה, של האדון העולם, רבה, יש מרבה. כשאני יודע שיש סייעתא דשמיא של אדון העולם, אני יודע שאני מסודר, אני לא לבד. כל הבעיות מתחילות, רבותיי, שאדם חושב שהוא נמצא לבד. שהוא צריך רק להתמודד. ודאי, השם מבקש ממך להתמודד. השם נותן לך את הכוחות לעמוד. אם השם לא נותן לאדם את הכוחות לעמוד, אין מצב שהוא יחזיק מעמד. אבל אז הכל זה השם נותן כוחות. אבל ברגע שאדם באמת מנצל את אותם כוחות, שאדם מתחבר לאמונה הקדושה, קוראים ללחם עוני, לחם עוני, הלחמה על יד, יאכלו אבותינו בארץ מצרים, למצה הזאת. קוראים בלשון הזוהר נהמה דאסוותה, לחם רפואה. לחם רפואה. מה הרפואה הגדולה? מצה הזו על שם מה? אנחנו נאמר בליל הסדר. על שם מה? שלא יספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. אבותיי, כשמגיע רגע הגאולה, לא יספיק הבצק שלך להחמיץ, אתה כבר בחוץ. אז תדע שיש גאולה, שיש גואל. אם יש גאולה, יש גואל, ואם יש גואל, יש גאולה. שום דבר בעולם לא נעשה מעלה ולא נעשה סתם. יש כאן בעל הבית, קורא הדורות מראש, שהוא קבע. ואמר כבר לאברהם, אבינו הידוע, תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדו, והנה אותם 400 שנה. ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. יש כאן כוונת מכוון, תיקון גדול על אדם הראשון, תיקון גדול על האמונה כביכול אצל יעקב אבינו, ששאל במה ידע. אבל כל זה רבותיי, שתבח שמו ויתעלה לעד, עילת העילות וסיבת הסיבות, שהוא לבדו יודע, הוא לוקח אותנו הקדוש ברוך הוא, ומכניס אותנו לכור ההיתוך, לכור הברזל, למצרים. מקום נורא והיום, מלא עבודה זרה.
מלא עבודה זרה, מלא שחיתות, מלא רוע, מלא אכזריות שלא נתפסת בשכל אנוש. אכזריות נוראה. ורבותיי, עם הניסיונות הגדולים הללו, גם ניסיונות של נפש, שאתה מרגיש שדורכים עליך כי אתה יהודי, באו ניסיונות של גוף, שמרו לך את הגוף, נתנו לך עבודות קשות ומרות. עבודות לא נתפסות בשכל אנוש, לאיש נתנו עבודה של אישה, לאישה עבודה של איש. לחלש נתנו עבודה של גיבור, לגיבור עבודה של חלש. כך אומר המדרש, מי שחזק נתנו לו לגחת דברים קלים. אתה מרגיש ביזיון, כאילו בואי נתן לי. הוא מסכן לא יכול לזוז, נותנים לו עבודה קשה. זקן לא יכול לזוז, עבודה הכי קשה. דברים שלא נתפסים בשכל אנוש, זה שבירה טוטלית. ויאמן העם. רבותיי, כמה שהגוף נשבר והנפש כואבת, אבל ויאמן העם, הם טיפסו מעל הכל. אתם יודעים איזה כוח זה? אנחנו לא מבינים את הכוח הזה. אבל זה כוח עליון שהקדוש ברוך הוא נותן ביהודי, וזה נמצא בכל אחד ואחד מאיתנו. רק החוכמה היא לדעת, לגלות את אותה אמונה. לגלות. היהודי, יש בו את אותו ניצוץ אלוקי. רק הוא מתחבא. אין אתה אל מסתתר. גילוי, קצת רוח, קצת לנפוח. וואו, זה הופך להיות להבה. כל אחד ואחד מאיתנו, בתוך תוכו, נמצאת האמונה הקדושה. סדר. אתה יודע מה זה סדר? לעשות סדר בראש. ולדעת שלא הממשלה מנהיגה את המדינה. ולדעת שלא התקשורת תקבע מה יהיה כאן. לא איש כזה ולא איש אחר. הם הקרעו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. הם יאמרו פן ירבה, ורוח הקודש תאמר כן תרבה. כן ירבה. אחי יוסף יכולים לומר, ונראה מה יהיו חלומותיו, והקדוש ברוך הוא אומר, נראה דבר מי יקום, דבר יהיו דברכם. מי הם בני האדם שיחליטו מה יהיה כאן בעולם הזה? הם כבר מיירו להספיד ואמרו, זהו, שעס זה נמחקה. גם האדמור הגדול, האדמור בנט, כבר לבש חליפה. הוא כבר הכריז שהוא ראש הממשלה. אבל עכשיו הוא הלך הביתה לשטוף כלים. אצל אשתו. הם רקדו ושמחו, אבל הם קצת מיירו. אחים יקרים, העולם הזה כל אחד חושב את עצמו בעל הבית. אף אחד, כולם שוכחים שיש כאן רק בעל הבית אחד שהוא קובע את הסדר הנכון. אתם יכולים ללכת בתקשורת ולהכפיש יום ולילה את הדתיים ואת התורה ואת המצוות ואת הקדושה ואת הטהרה ואת הצניעות. יום ולילה. ואתם יום ולילה תלחמו כדי לעלות איש אחד כי אתם נגד ממשלת ימין, כי ימין זה קצת פונה לכיוון הדת. הלכתם עם כל הכוח לממשלת שמאל, ומישהו אתמול בלילה סיפר לי, אני לא שמעתי את זה, אני לא הקשבתי כלום. סיימתי שיעור ביום שלישי בלילה, אמרו לי שש לשס, אמרתי השתבח שמו לעד, שבע, שמעתי שחכם שלום כהן, ככה אמר רבי אריה דרעי, בדרך שחזרתי, אמר לו, אל תדאג, זה יהיה מעל שבע, ומת הרב, כמו שהרב ראה, זה נהיה שמונה. זה מה ששמעתי. אבל אתמול בלילה מישהו סיפר לי שנתניהו, כשהוא הגיע לנאום שלו בסוף, אז הוא אמר, אני יודע שהתקשורת מימנה את כל השמאל, ובחינם הם עשו להם את כל השידורים כדי להעלות את אלה, וגם זה לא עזר להם. זה כל כך נכון. הם לא רוצים, הם רוצים פה שמאל. הם רוצים פה שיהיה מדינה של גויים. הם רוצים פה גויות, אתם יודעים מה זה? הם רוצים את כל התואבות של העולם שיהיו פה בארץ הקודש. הם רוצים מצעד גאווה בתוך הכותל. אותה איזה אנשים מזויים אלה. יש סדר לעולם, חבר'ה. יש כאן בעל הבית. יש כאן מנהיג. יש כאן מישהו שקובע מה יהיה בעולם ולא כל שכן בארץ הקודש. ותבואו ותטמאו את נחלתי. ואת ארצי ואת נחלתי שמתם לתועבה. לאן הלכתם? יושב בשמיים ישחק. אדוני ילעג למו. אז ידבר אלינו באפו ובחרונו יבעלמו. אבל אתה, אין אף אחד שיכול לעשות כלום נגד רצון השם. הם ידפקו על הצפרדיה בשביל להרוג אותה ויצא ממנה עוד אלף. עוד דפיקה, עוד אלף. עוד דפיקה, עוד אלף. עשו צחוק ממרן הרב עובדיה, קיבלנו עוד שתי מנדטים לפחות. חבל שלא צחקו גם עליי, הייתי מוכן עוד ארבע מנדטים שמצחקו גם עליי.
צחוק, תעשה צחוק, אל תדאג, אח שלי, זה מה שמאיר את היהודים. כעד כדי כך ירדתם, לכו! נמאסתם על כולם כבר. ואשריכם אתם, רבותיי, כל הגיבורים האלה. גיבורי כוח עושה דברו לשמוע בכל דברו, רבותיי, שאנשים שמעו שגדולי ישראל, כמה הם בחו, כמה צער היה, רבותיי, כמה צער, כמה צער, כמה בכי. והדמעות האלה לא הלכו רקם. ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי, נסחתי אותם דמעות נסך. איך אמר הקדוש ברוך הוא? אמר אלה והשם אמר אליי, בני אתה, אני היום ילדתיך, שאל ממני ותנגבים נחלתיך ומחוזתך בשי הארץ. מישהו יכול נגד רצון השם, לא פרעו ולא עושה לחיריב? גם לא ליברמן, גם הוא לא. אפילו... אפילו, רק הזכרת את השם של שם שלו נפל לי הכיפה. יודע מה יהיה איתו, זה רוצה להוריד אפילו לי את הכיפה. גם לא ליברמן, כן. אפילו הרוסי הזה לא יכול לעשות את זה. לא, לא, לא. ליברמן, לא. ברוסיה, כן, פה לא. פה זה ארץ הקודש. חיים יקרים, ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בה מראשית שנה ועד אחרית שנה. ותראו כמה כוח יש לנו. תראו כמה מנסים להראות ברדיו כל יום ולילה הדתיים, הדתיים. בבקשה. אתם יודעים כמה הצביעו למען השם? למען, למעלה מחצי מיליון. וגם אלה שבתוך הליכוד היו צריכים להצביע, ושאס, הם פחדו רק על השלטון הימין, אז הם הצביעו שם. רבותיי, יש במדינה הזאת מיליונים של מיליונים, של מיליונים. אני אומר לכם, 90% לפחות ומעלה, אוהבי תורה, אוהבי מצוות, אוהבי קדושה. אוהבי שבת, אוהבי ימים טובים, שונאי רע. אבל הם מציגים את זה, הקומס הרעתן והקטן והרעשני הזה, מציגים את זה איך שהם רוצים. כי המיקרופון ביד שלהם. שיתביישו להם. קומץ קשן, קטן שמנסה להשתלט על כולם. רק ביבי נבחר. ובאותו יום, לפחות אתה כזה טמבל. תן כמה ימים, למחרת הם כבר מתחילים את הפרשייה של הדיונים שלו שהוא צריך לעוף מהממשלה. אותו יום הם כבר פותחים לארי דרי את התיקים. למה? הם לא אוהבים אנשים חזקים. מה? 8 מנדטים? אמרו לו 4? איך פי 2 ממה? בואי נהם, לא נזכרים הדוסים האלה. נמאס לנו! נמאס לכם, אין לכם מושג כמה נמאס לנו ממכם. שליטים ועריצים. קומץ קטן ורעשני שמנסה להשתלט על כל העולם. יש כאן בעל הבית שעושה פה סדר. יש פה מישהו שמסובב את הסביבון. עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא מחזיק בצ'ופצ'יק ומסובב. הוא לוקח את גנץ, מסובב אותו אחורה ואומר לו, הכיוון הוא בדיוק הפוך, לכיוון הבית. הבנת? נפתלי בנט, אני 17 מנדטים, כך! איפה הוא? הלך לאכול אצל, איך קוראים לזה? חומוס, חומוס, איזה חומוס אליהו הוא הלך. איפה בנט? בחומוס אליהו, מנגב. אני, הביתה, שמירה לו את הדרך. דעו לכם רבותיי, תעקבו במשך ההיסטוריה, כל מי שהלך נגד התורה, בום, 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 בום. אנשים מקבלים 17 מנדטים, חושבים העולם שלהם, הלו, אני מרים אותך. אם תשים בשמיים כיניך, תשים את הקן שלך בשמיים, משם מורידך נאום השם. תעלה למעלה. אם תכיר אותי באותו גובה שאתה נמצא ותבין שזה לך השם הגדולה והגבורה והתפארת, אני ארים אותך עוד. ואם לא, אני, כמו שאני מגביה שפלים, אני גם משפיל גאים. הופ, הופ, ראיתם פעם סולם? סולם? הוא עומד עקום, אתם יודעים למה? כי הוא אהבל. למה הוא אהבל? כי זה שישב למעלה, אומר, אני הכי גבוה, מול יום טומטם, חכה שנייה. איפה אתה עכשיו? איפה אתה? אני הכי למטה. מה אתה? אתה עקום. אין לך שכל. אם אין לך שכל, היית מבין שזה שהחליט לשים אותך ככה, הוא שנייה הופך ואתה למטה, טיפש. סולם. מה הבעיה? מה אנשים חושבים? יש כאן סדר בבריאה. השם שם את פרעו לשליט, הוא חושב את עצמו בעל הבית, מי השם אשר ישמע בקולו? הוא אומר, אל תדאג, מי השם? אתה לא מכיר אותי. יש לי שיטות היכרות מאוד מיוחדות. ואנחנו נעשה היכרות. אתה יודע איפה? אתה אמרת מי השם, השם ישמע בקולו, אין בעיה. מי זה אותיות ים, נכון? נהפוך את האותיות, הופכים את הסולם.
נגיע לים, אני אדבר איתך מקרוב פרו. אין לי זמן בשבילך, אהבל, יש לי הרבה עסקים לסדר את העולם. טומטם כמוך, תשאר שם. מגיע קריאת ים סוף, רבותיי, כל המצרים טובעים. מי חמוך באלים השם, מי כמוך נדר בקודש. אומרים חזל, מי צעק מי חמוך, מי כמוך, זה פרו. מי חמוך, אה? רגע, לא שמעתי טוב. מי חמוך? למה אמר מי חמוך? אומרים חזל, נכנס לו מים בגרון, אז לא יכול להגיד כמוך. מי חמוך? מי כמוך? בוק, הלו, הלו, פרו, who are you? הוא הרבה שלך. עוור טמבל, לא שומע כלום, פחדת, התעסקת איתי? טיפש, אחד המשרתים הקטנים שלי בתוך הגלובוס הזה, קוראים לו ים, יש שם כל מיני פעולות. יש פעולה של מכונת כביסה שם לבן, יש צבעוני, ויש סחיטה, 1,000 סלד, 2,000 סלד. לקדוש ברוך הוא, אין מכונת כביסה מילה. מילה ראשי תיבות, מילה שם אליי. הלו, יש לי מכונת כביסה עם 8 מיליארד סלד אם אני רוצה, ואני עושה לך סלט בתוך הסלד. פרעו קיבל צריך אחורת, בלי ויסקי. לגנוחי, אהבל, עם מי אתה משחק? אני חבר שלך? מי השם אשר אשמע? לא ידעתי את השם? אין בעיה, עושים היכרות. עושים היכרות! רבותיי, יש כאלה שכנראה עדיין לא הכירו את גבורתו וגדולתו של מי שאמר והיה העולם. מה, הקדוש ברוך הוא, אתה אקום, יאמר השם, אין בעיה, אני אעשה איתך הכירות אם אתה רוצה, אבל זה לא כל כך נעים להכיר אותי בדרך הזאת. כדאי לך להכיר אותי בדרך קצת יותר יפה. אם אתה תבוא אליי להכיר אותי, זה יהיה הרבה יותר קל. כשאני אבוא להכיר לך אותי, זה יהיה קשה מאוד. רבותיי, כשיבוא הקדוש ברוך הוא להכיר לבני העולם את גדולתו ומלכותו, רבותיי, כולם יזדעזעו. כך אומר המדרש. אבל כשאתה בא להכיר אותו, וואי, זה כבר צורה אחרת. זה כבר צורה אחרת, זה כבר מהלך אחר לגמרי. לראות את לראות את התווסיות הזאת, את כל התווסים האלה. ניצחנו! מה הלכתם? מה ניצחתם? מי ניצחת? מה ניצחת? מי ניצחת? מה ניצחת? אפילו להגיד ניצחנו יפה הוא לא יודע. כמו ברברי, ניצחנו. ככה וזה, אפילו לדבר לא יודעים. רבותיי, אתה רואה את הכל כזה יבש, הכל בלי טעם, הכל רדוד, הכל מת. אחים יקרים, דעו לכם, אני לא אשכח בחיים שלי. את ראש הממשלה מנחם בגין המנוח. אם היה פעם במדינה הזאת ראש ממשלה, שהיה איש ערכי, היה מזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא בכל נאום ופסוקים מהנביאים והכתובים ותמיד ממליך את הקדוש ברוך הוא ומראה גדולת השם, זה היה המנוח מנחם בגין עליו השלום. אתם יודעים איזה איש זה היה? אתם יודעים באיזה אמונה הוא היה מדבר? כל פעם שהיה מדבר בכנסת בעזרת השם, אם ירצה השם, אני מחפש לשמוע את זה מראשי ממשלות, והשם הרים אותו. והשם מרים אותו ומלכותו הייתה הולכת בעולם, אנשים ידעו בגין זה פחד. הוא לא עושה חשבון לאף אחד. אתם יודעים למה הוא לא עושה חשבון לאף אחד? כי הוא עשה חשבון לאחד. כי היה אכפת לו מהתורה, מהקדושה. ופעם שמעתי אותו בנאום אמר, אם לא יהיה בעם הזה תורה, לאן נלך? מה לא יהיה פה שבת? מה נהיה כמו גויים? מילים שלו. יהודי שידע! מה זה אחריות? גם אתה שומע כל ליצן חצר רוצה להיות לך ראש ממשלה. אפילו דודו פרוק רוצה להיות ראש ממשלה. לא שמעתם? הוא גם עוד מעט יגיש מועמדות. תאמינו לי, גם לא ייתנו. המדינה הזאת פה אנשים פק להם במוח. דודו פרוק, יאללה, קח, תעשה פירוק לכל המדינה. מה אתם חושבים? אני אומר לך, אנשים פה אין להם, זה נדפק, לא יאומן. למי אתם מצביעים? למי? אמרתי על פייגלין. רבותיי, אנשים דתיים באו אליי, אמרו לי, הרב, אם לא שמעתי מה שאתה אמרת, הייתי מציע לבפקלין. לא ידעתי בחיים שזה המצע שלו. אנשים לא מסתכלים מה המצע. מצע, מרור, קורר, מה זה משנה? מצביעים. תגיד לי, אתה השתגעת. הרב, לא האמנתי. הוא רוצה להתיר חזיר בארץ, הוא רוצה להתיר שבתות, הוא רוצה להתיר נשואים הזאת, הוא רוצה... זה איש עם כיפה? זה יכול להיות? זה לא יאומן כי סופר. אנחנו רבותיי צריכים לדעת שיש כאן בעל בית, יש כאן מנהיג לבירה.
התזכיר של מין הצמח שנחשב לאחד החזקים, אמר שלשס אולי יהיה חמש. עודי, זה מעבר לכל שכל ולכל היגיון. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מחליט. שמונה זה שמונה. אני מחליט, אני כאן בעל הבית. אחים יקרים, תדעו לכם, כשאנחנו נעשה לעצמנו סדר בראש ונדע שיש רק מנהיג אחד בעולם, עם כל הכבוד לבנימין נתניהו שנבחר, מנהיג יש רק אחד, מי שאמר והיה העולם. ואותו אדם שידע לשים את הקדוש ברוך הוא כתר על ראשו, וישים את הקדוש ברוך הוא על הראש שלו, ויזכיר שם שמיים כל הזמן, ויאמר בעזרת השם נמרצה השם, ולא יתבייש מאף אחד, ואדברה בעדבותיך נגד מלאכים ולא אבוש, אומר דוד המלך. דוד המלך יושב עם מלאכים, רבותיי, מלאכי זולו, אינדיאנים, יושב איתם, הם מדברים, אומרים להם, שמעו דברי תורה. יושבים מתים. אתם יודעים מה זה, איזה כוח זה? איך אפשר לשבת מול בן אדם, רבותיי, גוי, ואתה אומר לו, תשמע, תעזוב את השטויות שלך, שמע דברי תורה עכשיו, את קשקש לי שטויות. מה אתה מוכר לי טוטים בלי, לא מאוסרים אפילו. שמע דברי תורה אמיתי. רבותיי, דוד המלך, ועד זה גיבור, ואדברה בעדבותיך נגד מלאכים ולא אבוש. אנחנו מתביישים להגיד בעזרת השם, אם ירצה השם, השם יעזור. מה אתה מתבייש? וואלה, אתה רואה ערבי היום, מה נשמע? וואלה, ברוך השם. אתה בא אליי מחר הביתה? וואלה, אם רוצה השם, אני אבוא. ערבי יודע להגיד בעזרת השם, אתה הולך לעבודה, שקיעה, אני חייב לגבור את העבודה הזאת. לא נעים, מה אני אגיד שלך להתפלל? פדיחות, להתפלל, מה אני דוס? ערבית שתיים. אתה רואה את הערבי? וואלה, אני אעבוד, אבל חכה, אני הולך להתבלל, אני בא עוד מעט. אני אמצא בו מניין, אני אבוא. איפה יש בו שטיבלך? לא, הוא לא צריך שטיבלך. הוא שתי דקות בא והלך, זה שטיבלך. הוא שם קרטון, עושה קורבן, עולה ויורד, שוטף את הרגליים שלו, שם גזם על כל הרצפה, עולה, יורד, עולה, יורד, הולך הביתה. לא צריך לשמוע לאף אחד. למה אתה מתבייש להתפלל? סלח לי, אתה, אני, אנחנו יהודים, ממי אתה מתבייש? אני צריך להתבייש? סדר. יש לי סדר בראש ואני יודע היררכיה מי היא. מה היררכיה? יש עליון ויש תחתון. מי הוא העליון? ומרומם על כל ברכה ותהילה. השתבח שמו לעד של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. באתי לתת תודה, קודם כל, תודה לך השם. אחרי זה בני אדם. שמעתם פעם על מלכי צדק, מלך שלם? מה זה שלם? שלם זה ירושלם. מלך שלם, שלם זה ירושלם. מלכי צדק זה היה שם בן נוח. הוא היה מלך של ירושלים. ירושלים הייתה מדינה בפני עצמה. שם בן נוח נקרא מלכי צדק. והוא כהן לאל עליון. רבותיי, שאברהם אבינו חוזר מהמלחמה הגדולה, והוא מכניע את המלאכים, הוא מלכי צדק, מלך שלם, הוציא לחם ויין. והוא כהן לאל עליון. ויאמר, ברוך אברהם לאל עליון, וברוך אל עליון אשר מגן צריך בידיך, ויתן לו מעשר מכל. אומרים חז"ל, מה זה והוא כהן לאל עליון? עד אותו יום מי היה כהן לאל עליון? מלכי צדק. מאותו יום לקח לו הקדוש ברוך הוא את הכהונה ונתן לאברהם אבינו. למה קיבל עונש? שמתם לב את מי הוא ברך ראשון? ברוך אברהם לאל עליון, וברוך האל עליון אשר מגן צריך בידיך. קידים את ברכתו של אברהם לברכת השם. תגיד לי, אתה השתגעת? אתה מלכי צדק, מלך שלם, אתה כהן לאל עליון, מקדים ברכת אדם לבורא יתברך? משהו יסתובב אצלך. כתוב בפוסקים, אנשים רבותיי לפעמים עושים לחיים, לחיים, לחיים. איך אנשים, רק שומעים את המילה הזאת, כולם חייכים. פורים, איזה חג אהוב. יש כאלה גם בליל הסדר, עושים סדר בראש, לא ארבע כוסות, עושים ארבע חביות. אח שלי, הלילה הזה, דברי תורה, בפול ווליום. אתה תשמע אותי בארבע זוויות, ואני רואה אותך שמונה פעמים בעזרת השם. קונים יין טוב, ומדברים. מה מדברים? רק אמונה. רק אמונה. אומרים אנשים עכשיו באים לשתות, מחזיקים כוס יין לחיים לחיים. חיים, חיים ארוכים, בריאות, נחת. לא! בירכת את החבר שלך לפני השם. כתוב בהלכה. קודם כל, סברי מרנן. מישהו יודע מה פירוש המילה סברי מרנן? כן, לא מבינים מה זה סברי מרנן.
סברי זה תסברו. מרנן זה רבותיי, כאילו. נדבר בלשון כבוד. תסברו רבותיי. מה זה תסברו רבותיי? תנו דעתכם לצאת ידי חובה. כי בדרך כלל מי שעושה סברי מרנן, הוא מכוון להוציא את החרבים ידי חובה, הוא עושה קידוש. זה סברי מרנן. לחיים! אני מברך אותך לחיים, ואתה מברך אותי לחיים. למה מברכים דווקא על יין לחיים דרך אגב? למה? בגלל שהיין הראשון שהיה בעולם, זה עשה אותו נוח. ומה הוא הביא לעולם? יללה. הוא גרם שם לקללה. בגלל היין, נוח השתקר וקילל את חם. אז היין הביא קללה לעולם. אז כאן אומרים לחיים ולא לקללה, לא למוות. עוד דבר, אומרים חז"ל, שיש גם יין שאומרים עליו למוות בר מינן. תנו שחר לעובד ויין למראה נפש. אדם שהולך בר מינן למות, בית דין, הוצאים אותו לסקילה, שריפה, הרג וחנק, אחד מהרמיתת, ארבע מיתות בית דין, נותנים לו לשתות לפני זה כוס של יין. שהבן אדם הזה ילך למות, לא יסבול כל כך הרבה. נותנים לו כוס של יין, ואומר, סברי מרנן, אומרים לו למוות. כך כתוב בחז"ל. בשביל זה פה אנחנו אומרים לו לחיים ולא למוות. רבותיי, אז אני מברך את החבר שלי לחיים. לא לחיים. חיים, למשה, לדוד ולאברהם. לחיים. חיים וחיים. חיים. אני מברך אותך בחיים טובים. אז אם אני אברך אותך קודם, זה פדיחה. קודם כל מברכים את השם. סברי מרנן. חיים. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. לחיים. עכשיו אני יכול לברך אותך. מה אתה מברך את החבר שלי לפני השם? אני לפעמים הולך לבית כנסת. כבוד הרב, אתה יכול לברך אותי? נשמה, אני לא יכול לברך אותך עכשיו. קודם שאני אברך את השם, אין לי רשות לברך אותך. אחרי התפילה. מה זה לברך בן אדם לפני? אתה יודע מה הגמרא אומרת? הגמרא במסכת ברכות אומרת. על הפסוק. חידלו לכם מן האדם כי במה נחשב הוא. אשר נשמה בפה כי במה נחשב הוא. אומרת הגמרא, וזה נפסק להלכה בשולחן ערוך. הלכות תפילה. אסור לאדם להקדים לפתחו של חברו בבוקר ולומר לו שלום. אדם הולך להגיד שלום לבן אדם לפני שאתה הולך להגיד שלום לאבא שלך, תפילה, שמו של הקדוש ברוך הוא שלום ואתה שם אותו על בן אדם? לא עושים ככה. מה כן צריך לעשות? תתפלל, אחרי זה תגיד שלום. יש שאלה בהלכה. אני לא מקדים לפתחו. ללכת לדפוק לו בדלת, שלום עליכם, ואבוי, זה אסור. אם פגשתי אותו בדרך, מותר להגיד לו שלום או אסור להגיד לו שלום? לא הקדמתי לפתחו. דנו בזה הפוסקים. להלכה רבותיי, כתוב שעדיף לא להגיד שלום, אלא עדיף לומר צפרה טובה. בוקר טוב. אז לא הקדמתי את שמו של הקדוש ברוך הוא עליו. ויקרא לו השם שלום. שמו של הקדוש ברוך הוא נקרא שלום. מה אתה אומר שלום לאדם לפני התפילה? לא מתאים. יש גם כאלה אנשים שיהיו בריאים. יש כאלה, אמרתי להם כמה פעמים שיהיו בריאים לא שומעים, אני לא אפגע בהם. וזה לא לעניין. באים לבית הכנסת, נכנס, נשק את היד של הרב, הולך לשבת. תעזוב את הרב עכשיו, מה הרב זה עבודה זרה? תעזוב את הרב, לך להתפלל. אחרי התפילה, תנשק לרב את היד. לפני התפילה, בין לשבת לרב את היד. מה זה הקשקוש הזה? לתי זה מאוד מרגיז. אבל יש כאלה שאמרתי להם כמה פעמים לא שומעים. אני כל כך מתבייש בזה, אין לכם מושג. אני מרגיש כאילו הוא לקח סיגריה ושם לי פה ביד, עשה לי חור. אני סובל מזה. למה אתה עושה את זה? מה אתה מקדים אותי לבורא? מי אני ומה אני? אפס אפסים, אפילו לא אפס. בדיחה. מקדימים אותי לבורא יתברך, לך תתפלל עכשיו, תעזוב אותי, אני לא פה. עכשיו יש פה בורא עולם, אין כלום. יש הקדוש ברוך הוא מול עיניי, עכשיו מתפללים. לא רב ולא כלום, יש תפילה, אין כלום, אין חברים, אין כלום. רבותיי, יש תפילה, יש בורא עולם עכשיו. אסור לאדם לעשות צרכיו קודם התפילה, אסור להתעסק בשום עסק. יש אנשים בבית, מסדרים את הבית, אז שם אחרי להתפלל. אסור לעשות כלום לפני התפילה. צדק לפניו יהלך. וישם לדרך פעמיו. קודם כל צדק, צדק נקרא התפילה. אחרי זה ישים לדרך פעמיו, תעסק בעניינים שלך. לעשות דברים לפני שאתה מתעסק עם הבורא, סדר! רבותיי, שיש לי סדר בראש, ואני יודע קודם כל מי עליון ומי תחתון. ומרומם על כל ברכה ותהילה, הבורא יתברך. ליל הסדר! רבותיי, מי זה בליל הסדר הגדול והנורא? אחד מי יודע. איזה מין שאלה זאת, אחד מי יודע? יש מישהו שלא יודע שאחד אלוקינו? זה לא השאלה מי יודע לענות תשובה. מי יודע להתעסק בזה ביום יום שלו. תגיד לי, מי יודע פה אחד? מי יכול להרים אצבע שהכל אצלו ראשון הוא מזכיר את הבורא? מה נשמע? ברוך השם. אני שומע ילדים לפעמים, בכוונה, מה שלומך? בסדר גמור. מה זה בסדר גמור? בסדר גמור.
הוא נבהל ממני. למה אתה אומר בסדר גמור? מה, הכל בסדר. למה אתה לא אומר בעזרת ברוך השם? ברוך השם. אני רואה את זה, אני כואב. נגיד לכם למה? כי זה לא הוא, זה אמא שלו ואבא שלו, ככה אומרים. יש ילדים, תמיד שאלו אותו מה נשמע? תבוא לילדים שלי, בחיים שלך לא תשמע. מה לשלומך? ברוך השם. למה? זה מה ששומע במים. מה זה ברור? מה זה בסדר? שאל ערבי, מה שלומך? מה שאני בא לסנגר עליהם, שיכנס להם קפקף בתוך המוח. אבל ברוך השם, למה אתה לא יודע להגיד ברוך השם? מה זה? תגיד ברוך השם, ריבון העולמים. אחד מי יודע, זה לא מי יודע לשיר. אני יודע, כל אחד מרים את היד. אחד אלוקנו, אלוקנו, אלוקנו. תגיד לי, בבחירות זה באמת היה אחד אלוקנו, או שזה היה אחד ליברמן? במי הצבעת? בבורא? או באלה שהלכו נגד הבורא? ספר לי את זה, אח שלי. אחד אלוקנו. הלך הצביע לאנשים שרוצים להחריב תורה מהארץ, אתה אומר לי אחד אלוקנו, על מי אתה מסתלבט? ספר לי את זה, אח שלי. בוא תספר לי מה אתה אומר. על מי צחקת? על מי אתה צוחק? שני לוחות הברית. אתה מאמין בלוחות הברית ואתה הולך נגד שבת? איך זה כתוב בלוחות הברית? זכור את שבת בשבת לקודשו. שאלה לי אליך. שלושה אבות, אתה הולך בדרכם של אבות? או שאתה הולך בדרכם של ארבע אבות נזיקין? ארבע אבות נזיקין היו בבחירות, זוכרים אותם, נכון? כחול לבן. ארבע אבות נזיקין. היה? היה! חמישה מי יודע, חמישה חומשי תורה. אתה מאמין בחמישה חומשי תורה, אח שלי? לא כתוב שם את כל העניינים של בר מינן בפרשת קדושים והחרמות, שקוראים את זה ביום הכיפורים, את כל עניין של העריות? אתה הלכת להצביע בשביל מפלגות שרוצים שיהיה פה נישואים אזרחיים ונישואים שבן אדם יכול לקדש כלבה וכלבה יכולה לקדש אישה ואת תשאל, הכל תקין. הם לא זוכרים את האיש, הוא שאלה למטוס עם כבש, אתם זוכרים או לא זוכרים? עלה עם כבש, אמרו לו מה זה כבש במטוס? אמר, זה הבת זוג שלי. מה אתם חושבים, הוא זכה בבגץ או לא הוא זכה? זה בת זוג שלו, אל תגיד לו מי זה הבת זוג שלו. מה שלומך? איזה יופי! איזה יופי, רבותיי, אני אומר לכם, אחלה עולם נהיה לנו, אנשים מפגרים! ולזה קוראים, רבותיי, מדיניות החוכמה והאצולה. אז זה אנשים שאי אפשר לדבר איתם, הם מורמים מעם. הם כולם נאורים. בושה וחרפה על הפרצוף שלהם. הבן זוג שלו זה כבש, עוד התחתנה עם דולפין, אחד עשתה חתונה, התחתנה עם עצמה. הרי אני מקודשת לי. אל תריבו, אל תריבו, שלא תתגרשו חס ושלו. אחרי שבוע התגרשה מעצמה. לא זה, שלא תקרבי, לא זה התקרבי אליי בחיים שלה. אני אומר לכם, זה עצוב, עצוב. מרוב שזה עצוב, זה מצחיק. אישה אחת לא מצאה בן זוג, התחתנה עם עצמה. כשהייתי ילד, הייתה פעם זמרת, קראו לה חווה אלברשטיין, מי שזוכר אותה. היה לה שיר, אישה אחת גרה בתוך אבטיח גדול נורא. אני שומע את הסיפורים האלה, אני נזכר בזה. אישה גרה בתוך אבטיח. יש פה אנשים שגרים בתוך אבטיח. הם יושבים והם בתוך אבטיח. הם חיים בתוך האבטיח שלהם, בתוך המיץ של האבטיח, בסירחון, נופלים עליהם גרעינים מלמעלה. איזה עולם. איפה אתם חיים? ימחר בתים, אין לכם סדר בראש. תצאו מהאבטיח, יש בחוץ עולם, יש עולמו של הבורא, יש שמש, ירח וכוכבים, בעל הבית כאן. מישהו שברא את העולם הזה, מישהו שעשה פה תכלית! ועל מי צוחקים? על אלה שמקיימים את התכלית שלהם בעולם. ואת מי מהדרים ומנסים? את אלו שותי הבירות והאלכוהול. חבר'ה, איזה בסה, אני אגיד לכם את האמת, איזה בסה, תכננתי אחרי הבחירות כמה ג'וינטים, בעזרת השם, בסיוע החוק, ככה, אתם יודעים, ככה, נקות את הראש. עלה פייגלין לא עלה, מה אני אגיד לכם? בסה, בס. יש כאלה שאמרו שפייגלין לא עלה בגלל שאלה שבחרו בו שכחו שהבחירות היו אותו יום, כי הם היו מאושנים, אז לא הספיקו. הם באו היום, אמרו להם זה עבר, הוא מה אתה אומר? נסו שנה פעם הבאה, נסו פעם הבאה. אוי, לנו יום הדין, מה אני אגיד לכם? שיש סדר, רבותיי, שיש היררכיה, שמבינים שיש קודם כל גבוה, מעל גבוה, אמר שומר, ומעליו יש בורא עולם. אז אני יודע שיש בורא עולם, יש מלאכים שנמסר להם הסדר בעולם, וזה מגיע עד האנשים שהשם שם אותם פה לשלוט בעולם הזה.
אבל יש מעל זה ומעל זה ומעל זה ומעל זה ומעל כולם יש אחד יחיד ויוחד. אחד אלוקנו, זה לא בשיר, זה לא במלל, זה בעשייה היומיומית שלי. הדבר הראשון זה אחד אלוקנו. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים שעזרת. לא! מודה אני לפניך טלוויזיה. מה היה התוצאות אתמול בלילה? עזוב את הטלוויזיה, הלך לטול ידיים יאהבל. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, אתה הראשון. נוטל ידיים, מתפלל, גמרת הכל, אז תיגש לאן שאתה רוצה. מה אתה מתעסק בשטויות לפני התפילה? אחים יקרים, שימו את הקדוש ברוך הוא ראשון בכל ההיררכיה. בואו נשים את הקדוש ברוך הוא על הראש שלנו. ויעבור מלכם לפניהם, והשם בראשם. מלכם לפניהם, אבל מי ראשון? והשם בראשם. אתה מקדים בני האדם לבורא? אתה מקדים כבוד אדם לכבוד מלכך, לכבוד בעליו של העולם? יוצר האדם? חס ושלום. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו ידע ליל הסדר, בלילה הזה עושים סדר. קדש ורחץ, תתקדש ותרחץ את הראש שלך מכל השטויות. כרפס יחץ. מה זה כרפס? כלל ראשון, פה סגור. תלמד לסתום את הפה שלך. אחרי זה יחץ. אתה יודע מה זה יחץ? חצי. אני ענב. תתנהג בענבה, בן אדם. אל תתגאה. אני, אנחנו, אני. ראינו את כל העני האלה, איפה הם? העני ורוכב על חמור. והוא? אני. הביתה. מגיד! אתה יודע מה זה מגיד? תלמד לדבר בשבחו של מי שאמר והיה העולם. מה זה מגיד, רבותיי? מרכז ליל הסדר, מה הוא? לא אכילת המצה, עם כל הכבוד למצה, לא אכילת המרור? בוודאי לא הסעודה שהרבה מתאכזבים שכך. כמה תורכים לסעודה של ליל הסדר. יש כאלה אנשים, רבותיי, מביאים לשולחן, תאמינו לי, אם יביאו את מלך אשור לאכול שמה, הוא לא יגמור. אתם יודעים כמה הם מביאים? לא יאומן כי יסופר. ודגים, ובשר, וזה, ושמונה סוגים, ולבבות תשוק ממולאי בבשר, וזה. תגיד לי, אתם השתגעתם, צריך להשאיר מקום להפיק קומן. אתה השתגעת המוח כבר. לא, אני אגיד לך מה הסדר. המרכז של הלילה הזה זה... והגנת לבינך ביום ההוא למור. לספר ביציאת מצרים. שימו לב רבותיי, מה הקטע? אין לנו סדר. יאללה, יאללה, תקתק אותה, אנחנו רעבים. תקתק, אנחנו רעבים. בפרט אם באים אנשים לא כל כך דתיים לסדר, תקתק אותה, אנחנו רעבים. קדש, קדש, לא, קדש אח שלי. שבב, שבב, צידי, תשים לי את זה בתוך האף, רק תגמור. חץ, קרפס, יחד, מגיד, תקרא את האגדה. הוא בא לעצור להסביר, יאללה, נו, אבל זה עיקר הסדר. מגיד, רוחצה, מוציא, מצא, מרור, קורך, שולחן עורך. רבותיי, כולם פותחים את פיהם בקדושה ובתאורה, בשירה ובזמרה. תוכן, עוברים על איסור תוכן מדאורייתא. הלו, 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 איש, עצור, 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 אסור לאכול הרבה, צריך להשאיר מקום לאפיקומן. אפיקומן? אפיקומן! בסדר, חיבאתי אותו, חיבאתי, הילדים ימצאו אותו, אני אביא להם כסף. אפיקומן! אני לא בגיל כזה לחפש אפיקומן, מה אתה משגע אותי? אני בן 40, אתה משוגע? אפיקומן. אפיקומן, אפיקומן, מה זה אפיקומן? אני יודע מה זה פסק זמן, אני יודע, אפיקומן, מה זה אפיקומן? צריך לאכול מצה, אכלנו מלא מצות. אתה יודע כמה מצות אכלתי, גם בסעודה, גם לפני זה. תסתכל, אח שלי. אני אומר לך, הזזתי את השולחן עם הבטן. ליל הסדר, רבותיי, עושים סדר בבלגן, יש היררכיה. אתה יודע, רבותיי, אני אגיד לכם את האמת, מי שמסתכל על ליל הסדר, זה הלילה הכי מבולגן בעולם. זה הכי מצחיק לקרוא לו ליל הסדר, הוא לא מסודר בכלל. תראו איזה מצחיק. אתה קם בבוקר, ערב בדיקת חמץ, יום שישי הבא. ערב שרפת חמץ. בבוקר, הולכים לשרוף את החמץ. 10:30, בבוקר כבר החמץ נשרף. מה אוכלים? אוכלים את הלב. חמץ, אסור לאכול. מצה, אוי ואבוי לך, כל האוכל מצה בערב פסח, כאילו בועל ארוסתו בבית חביב, אסור! אז מה אוכלים? לבבות דקל, אח שלי, תאכל את הלב, אין מה לאכול. תאכל תפוח אדמה, תאכל זה, תגיע בלילה, תלך למות, הכל יהיה בסדר. מגיעים בליל הסדר, רבותיי, מתפללים ערבית, חוזרים הביתה. קדש, מביאים לך כוס יין, אומרת שמה צריך לשתות רביעית, בהסבה. ויש העניין לשתות יין ולא מיץ ענבים. אתה שותה כוס אחת, על בטן ריקה,
מרגיש שהראש שלך הביא פרסה. בעיניים, לא רואה בעיניים. טוב, נוטלים ידיים, מורחץ, כרפס, מביא לך חתיכת עלה ירוק, תאכל תחנק. אתה אומר, בואי, אולי זה לפחות טעים, אתה תבל את זה בתוך המי מלח או החומץ. הרב, חייבים לבלוע את זה? תבלע, תבלע. תבלע, לא לאכול הרבה, אסור כזית, פחות מכזית, שלא לכזית ספקות, פחות מכזית. איזה מזל שזה פחות מכזית. הבן שלי סיפר לי פעם סיפור, אומר, אחד נכנס למסעדה, הביאו לו קציצות קטנות ומגעילות. אז הוא בא למלצר, אומר לו, תגיד לי, למה הקציצות פה כאלה קטנות ומגעילות? הוא אומר, תגיד תודה לפחות שהן קטנות. כזה קטן, מה לך, אני אוכל את זה, היי, טוב. קרפס, יחץ, יאללה, שומרים את המצות, מגיד, מגיד. יו, חידושים עכשיו, ופירושים על ההגדה, ושאלות, והילדים שואלים, ואבא עונה, והוא רעב, ואתה שומע, אתה בבטן שלך עושה ככה. אתה שומע בפנים שאלות, תשובות, עד תשאל. אתה אומר, בואי נה, כל הארבע קושיות, כולל עוד 100-200 קושיות, נשאלו כבר פה בפנים. יש אחד אמר ולעשה את זה, יש לי קושייה חמישית. אמרו לו, מה? מתי אוכלים? מתי אוכלים? אמרו לו, עוד מעט, דינה על המוקשב. טוב, יאללה, נגמר, תאכל. מדברים דברי תורה, ורבותיי, תראו זה פלא. פרשת מצורע, שאנחנו נקרא אותה השבת, שם המצורע נהיה מצורע בגלל שהוא דיבר הרבה. כשמדברים הרבה, מדברים לשון הרע. שימו לב רבותיי שאנחנו אוהבים לדבר. אוהבים לדבר. אבל מה אוהבים לדבר? שטויות. אם מישהו מדבר איתך דברי תורה, ישר אתה... אתה יודע, אני מאוד ממהר נשמה. אני רואה אותך, אתה תגיד את החידוש הזה בעזרת השם, בהזכרה שלי. תגיד לי, הדמבל! הגמרא אומרת, לאיניש, לאי, זה מדבר, לאיניש, במילי דאלמה, ולא לאי. לאי באורייתא ולאי. אדם מדבר שטויות, לא מתעייף. מדברים איתו דברי תורה? תראה, אנשים ידברו שעות, פוליטיקה, שטויות, שב איתם. תבוא, תראה, פטפטים שעות. רבותיי, דבר תורה. אני חייב לעוף. אתה לא מבין באיזה שעה קמתי. מה, לפני זה לא קמת כאילו? מה, עד שעכשיו שדיברת לא קמת מוקדם? יש לי דברי תורה, הוא קם מוקדם. לא, לא, הוא עייף. הוא עייף. פעם מרן הרב עובדיה אמר חידוש. אמר, כגמרא אומרת, כל הנפטר מחברו, אל ייפטר ממנו אלא בדבר הלכה מלבד, שמתוך כך זוכרו. יש מצווה, אתה נפטר מחבר שלך, תגיד לו דבר הלכה. חבר שלך יוצא לדרך? יש מצווה להגיד לו דבר הלכה, זה ישמור עליו. אומר רבי נשחי, איזה מדבר הלכה תגיד לו? יחיד ורבים, הלכה כרבים, ראשי תיבות של מלאך, של שמירה, י, ו, ה, כ. תעשו חשבון, יחיד ורבים, הלכה כרבים, סופי תיבות, כי, י, מלאכה, יצווה, ה, לך, כ. אתם עושים גם תפילת הדרך, אחרי תפילת הדרך, תגידו יחיד ורבים, הלכה כרבים, זו סגולה גדולה לשמירה, ותכוונו את השם הזה, י, ו, ה, כ. יש מצווה כזאת, זו מעלה גדולה להגיד לחבר דבר תורה. אומר מרן הרב עובדיה, אבל אני אגיד לכם את זה בדרך הלצה, אומר הרב. אמר הרב, הרוצה להיפטר מחברו, אני להיפטר ממנו בדבר הלכה. לפעמים אתה הולך בדרך, בא מישהו, מספר לך את הצרות של סבתא שלו, וסבתא של סבתא שלו, ואתה יודע איך להתפטר ממנו. הוא לא הולך. תגיד לו, שנייה, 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 תשמע איזה חידוש תורה. אתה רוצה להיפטר מחברו? אני להיפטר מדבר הלכה. תגיד לו, הלכה, אני אגיד לך, יו, אח שלי, נזכרתי, אשתי, וואה. אח שלי זה שיטה מאוד מאוד טובה לגרש ג'וקים. כולם בוכים! אני רוצה להגיד לכם רבותיי, שאם בליל הסדר היום מדברים פוליטיקה, אנשים היו שואלים לו 4 קושיות, 400 מיליון קושיות, והם לא היו מתעייפים, ולא היו רעבים, ולא צמאים, והכל היה בסדר. איך שזה נהיה דברי תורה, דברי אמונה, רבותיי, יצר רבה, ויודע מה זה המעלה, עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. רבותיי, תחשבו איתי ביחד. כמה מצווה של אכילת מצה אתה יכול לקיים בליל הסדר? במקסימום 5 כזיתים, עלית על כולנה. עלית על כולנה. במינימום זה 2, 3. זהו. רבותיי, זהו. תאכל יותר, אין מצווה. סיפור יציאת מצרים, כל מילה זה מצווה. תחשבו על זה. כמה מילים אתה יכול להגיד? בהלכה, שולחן ערוך רבותיי, פלא פלאות, כתוב שיש מצווה
לשבת ולדבר ביציאת מצרים כל הלילה. ואסור ללכת לישון עד שתחטפנו שינה. זאת אומרת, אתה לא הולך לישון, אלא אתה נופל. כשאתה נופל, אז אתה יכול לישון. מי מקיים את זה? בדרך כלל, רבותיי, תראו, בשבועות, בסביר, בשמחה, בשנה רבה, לא כתוב בשולחן ערוך לשבת כל הלילה. זה לא כתוב בשולחן ערוך, וכולם יושבים. בליל הסדר שזה כתוב בשולחן ערוך, לא עושים את זה כמעט. כמעט, יש בודדים. יש יצר רע ענק בלילה הזה. זה לילה ענק. כל מילה זה שפע אינסופי. זה סנגוריה ענקית על כלל ישראל ברמות שאין דברים כאלה. ומי שעושה את זה אשרה ואשר חלקו. לא לדבר בלילה הזה שטויות. לא לדבר כדורגל, לא לדבר פוליטיקה, רבותיי, מלאכים, מלאכי שרת, כתוב בזוהר, יורדים למטה, נמצאים בשולחן ובאים לספר לקדוש ברוך הוא מה נאמר בכל בית ובית. בנו של העולם אמרו שהיה תיקו. מה היה? אמרו, היה תיקו. אמרו, אם זה היה מושר לזה, והיה זה היה מושר לזה, וזה היה מושר לזה, זה היה... מה מושר לזה? משה קיבל תירה מסודם, שרה לו יהושע, יהושע לסקנים, סקנים, אה, גוי! זה מה שאתם מתכוונים? לא, דיברו שם שטויות, אמרו שמות של גויים, דיאגו, ארמנדו, לא יודע איזה שמות. בונו של עולם, לא הבנו מה הם אומרים, אומרים הלכים, לא הבנו. אנחנו לא מבינים בכדורגל, לא יודעים את התוצאות, לא יודעים. היי רבותיי, אני רוצה לומר לכם שבלילה הזה נראה שאין סדר. אתה רוצה לאכול, אומרים לך אסור לאכול. אתה רוצה לשתות, אומרים לך אסור לשתות. אתה שותה כוס, אוכל את זה, שותה עוד כוס. אומרים לך עכשיו תאכל מצה, עכשיו בסבא, עכשיו בלי סבא. סלק את הקערה, תחזיר את הקערה. שגעתם לי את המוח. שים את הקערה, תביא את הקערה, תוציא את הקערה. תעביר הילוך ראשון, תהלך שני, שלישי, שים על אוטומט. מה אתם שגעים לי את זה? תנו לי לחיות, די! אכלת את המרור, תבול אותו טיפה בחרושת, חרושת טעימה, אסור הרבה. זה מבטל את הטעם של המרור, צריך קצת להעמית את הארס שבמרור. יש כאלה, אסור! אני יכול לעמוד מול זה, תגיד, אתה משוגע, זה זכר לטיט, טיט, זה טיט. יש לך טיט במוח, יש לך טיט, אסור לאכול. אתה סתום. עזוב אותך, נו, מהפירושים האלה, אני לפי הפירוש שמתיר, אני מהמתירים, אני... יו, מגיעים לקורך, עכשיו שמים את זה וזה, עכשיו מותר לשים, אבל קצת חרושת. יש כאלה עושים לפה. אתה רואה כזה גובה חרושת, את החסד כבר לא רואה, אין כלום. לא רואה, יצאו לו מהצדדים. הלו, אסור! שתה כבר. יאללה, שולחן עורך, מביאים, אוכלים, אוכלים. כל היום הוא אסור לאכול. עכשיו שיגיע כבר זמן לאכול. הלו. תגיד לי, אשתך אוכל טעים מאוד, אשתי נשמה, הכל בסדר, אבל אסור לאכול יותר, מה אני אעשה? מה אסור לאכול? מה אסור? עוד פעם אסור לאכול? אסור לאכול. למה? צריך להשאיר מקום לאפיקומן. תשמעו רבותיי מילים עכשיו מבהילות שאומרים חז"ל על הפסוק. כי ישרים דרכי אדוני, צדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם. מה זה? אומרת הגמרא, צדיקים ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם. זה צדיק מי זה? זה שאוכל את המצה, שאוכל את המצה שעדיין הוא תאב לאכול. זה צדיק. זאת אומרת, הוא השאיר מקום, הוא התגבר על היצר הרע, האוכל היה טעים, הוא היה רעב מכל היום, הוא השאיר מקום, והוא יושב ואוכל את המצה והוא נהנה ממנה. ופושעים יקה שלובם. רבותיי, לא כתוב פושעים, זה אחד בלי כיפה. עם כיפה, עם זקן, יושב ליד שולחן הסדר. אבל הוא התפוצץ מהאוכל, אבל הוא אוכל, כי חייבים לאכול. עוד מעט, תורא את המצה יוצאת לו מהאוזניים. הוא לא יכול. תורא, יוצאו לו מהאוזניים עיגולים של מצות. זה לא יצא ידי חובה, ועליו נאמר, פושעים יכשלו בם. איך עשית את זה פושע ואת זה? רבותיי, כליל הסדר זה לעשות סדר בראש. אני שולט, ולא האוכל שולט עליי. טוב, גמרנו לאכול את האפיקומן, יאללה, שקט, ברוך השם, גמרנו? גמרנו. עשינו את כל הסדר. אפשר להביא פיצוחים? לא! אתה רואה את הדוס יוצא עם הזקן החוצה? לא! למה עכשיו? אסור לאכול כלום אחרי אפיקומן, צריך שירים את האפיקומן בפה. או פעם אסור! יאללה, דווח לי רשי! הלו, יש סדר. שהולכים לפי סדר. מה הסדר שאני חושב שהוא סדר? הנה, תראו את המדינה שלנו חשבה שיודעת לעשות סדר.
הם יעשו סדר, והם יביאו לפה יהודים ממרוקו ומלוב ומתוניס, ויביאו לפה מפרס ומתימן וממרוקו, ויביאו לפה יהודים ויעשו אותם גויים, ישימו אותם בפקולטות ויעשו אותם חביבי, הוא הנשים רמי מעלה, דוקטורים ופרופסורים. איזה מדינה תהיה לנו, גן עדן עלי אדמות, השכיחו מהם תורת אבותם. והנה קמו כאן רבותיי תרבות אנשים חטאים. תסתכלו מה שקורה ברחובות, הם תלשו אותם מדתם ומדעתם. תסתכלו מה שקיבלנו ביד. איזה נוער, איזה בנים, איזה בנות. אתם יודעים? אתם זוכרים שסיפרתי לכם שפתח תקווה לידינו? בחור אחד נרצח, זוכרים שם בפג'ה? מי זה בסוף תפסו אותם? חברים שלו, שחטו אותו בתוך בית, באמבטיה. חתכו אותו לחתיכות, שמו אותו בשקית זבל, שמו אותו בתוך הפח ההשפעה הירוק, והוציאו את הפח החוצה. מה אתם אומרים? ברוך השם, גידלנו פה נוער, לשם ולתפארת ולתהילה. זה הכל בזכות חזונו של הרצל. איזה יופי, איזה חינוך קיבלנו. כן, עדן, עלי אדמות. פריצות, רצח, זימל, יעוף, כללות, מכות, מילולית ופיזית, הכל מטורף. כל כך למה? עזבו את הקדוש ברוך הוא, חשבו שמצאו לעצמם דרך חדשה. אבותיי, אין סדר, צל מוות ולא סדרים. אם לא הסדרים שקבע בורא עולם, העולם הזה נחרב. אם מישהו חושב שהוא יכול לשנות את העולם הזה ולתת לשמש לזרוח ממערב לכיוון מזרח, שילך למזרה, לבית בשוגעים שילך. אי אפשר לשנות את העולם הזה. כי איך שהוא הוא הכי מדויק בעולם. כל שינוי בבריאה יערוס אותה. כל חכמולוג שיבוא לנסה לשנות את הבריאה הזאת רק יכול להרוס אותה. כי אנחנו בירכנו בברכת האילנות. שברא בעולמו בריאות טובות ואילנות טובות לענות, שלא חיסר בעולמו כלום. שמעתם? לא חסר פה כלום, הכל מדויק. כל שינוי זה רק לקלקל. אי אפשר רבותה, יש מישהו, אני שואל אתכם שאלה. יש מישהו בעולם שיכול לתקן משהו בבריאה, לשנות משהו, לתקן, תגידו לי אחד. מישהו, פרופסור אחד שימציא לי טיפת מים אחת. פרופסור אחד שיביא לי טיפת דם אחת. תייצר לי טיפת דם. לא טיפת דם, דמעה של אדם. שום מכשיר בעולם לא יכול להגיע לרמת מליחות של הדמעה שיש לך בעין. מי יצר את המכונות המופלאות על הלוח שלי, אתה יודע? אחד מי יודע, אחד אלוקנו שבשמיים ובארץ. הוא יצר ועשה וברא. הוא השולט, השליט, אחד יחיד ומיוחד, יחיד ואין לו שני. בעל הבית של כל הבריאה, כל המלאכים והגלגלים, האופנים, כולם בטלים ובוטלים לפניו, קולה כמה קלה. הכל לפניו כגרגיר אבק. אז לא יקום פה איזה אחד ויגיד אני ואני ואני ואני, כי אין עוד מלבדו. לכן, אחים יקרים, כשמגיעים לשולחן הסדר, בואו נעשה סדר. לא רק בלילה, ניקח את הסדר הזה לכל השנה כולה ונזכור. אחד מי יודע? אחד אלוקנו. לא להגיד את זה למי יודע, אלא מי יודע לחיות את זה. שאני קם בבוקר הראשון שלי זה הבורא. שאני הולך לעבודה הראשון זה הבורא, ולכן אני לא עושה חשבון לאף אחד, רק לאחד. אני צריך לאכול, אני מברך ליד כולם, ולא עושה חשבון לאף אחד. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, ממי אתה מתבייש? תתבייש לגנוב, תתבייש. אתה אוכל, אתה לא מברך, אתה גנב. אחר כך תתפלל למה אין לך ברכה, תתבייש, אתה לא מברך אחי אין לך ברכה. תברך, ממי אתה מתבייש? ממי אתה, ערבי לא מתבייש, אתה מתבייש. תתבייש להתבייש, אין ממה. ניקח את הקדוש ברוך הוא איתנו לעבודה, נחזור איתו מהעבודה. נלך לבית הכנסת, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. ילכו מחיל לחיל. בא מהעבודה, נכנס לבית המדרש, מתפלל מנחה. קצת דברי תורה בין מנחה לערבית. שהספירת העומר מתקרבת. בין מנחה לערבית, עד שהגיע זמן ערבית. קצת דברי תורה, אל תצא החוצה. כמו הריקים והפוחזים. שב, יש שיעור תורה, תשמע כמה מילים. תעשה חשבון, כל יום למדת 5 דקות, לא יותר. 10 ימים למדת 50 דקות. 20 יום אתה כבר נמצא ב100 דקות. אח שלי, תעשה חשבון במשך החיים שלך, כמה דקות תורה הרווחת. וכל דקה זה נצח. כל דקה זה נצח. איך שמעתי במוצאי שבת את הרב בניהו שמואלי, השם ישמור אותו. זה וורט ידוע, אבל אני אומר אותו בשמו, שהוא הביא את זה במוצאי שבת, זה ידוע.
הוא אומר שהיה אומר רבי אליהו לופיאן בשם הסבא מכלם, שהיה שווה לקדוש ברוך הוא לברוא את כל העולם הזה במשך 6,000 שנה, שיהודי אחד יגיד פעם אחת ברוך הוא ברוך שמו. ופעם אחת אמן זה כמו 1,000 פעמים ברוך הוא ברוך שמו. אז תראה לך מה זה יהודי שעונה אמן. ופעם אחת אמן יש מרבה, זה כמו 1,000 פעמים אמן רגיל, אמן דברכות. ופעם אחת, רבותיי, מילה אחת של תורה זה יותר מ-1,000 פעמים אמן יש מרבה. אז תראה לך מה זה כל פעם שאתה אומר מילה אחת בתוך הגמרא, ועוד מילה, ועוד מילה. זה נצח שאין לו סוף. במקום זה לעמוד בחוץ ולפטפט שטויות. עזוב, זה כבד, הרב מדבר, זה כבד, עזוב. אני יוצא בחוץ, אני אעשן סיגריה, שאני אשמע את רבי חנניה, אני אכנס פעיל ערבית, אלך הביתה. למה? למה לא תשב בפנים? למה תזלזל בתורה? למה חס ושלום יאמר עליך שאתה אחד שמואס בתורה? דבר השם בזה חס ושלום? אתה בוזה את דבר השם? כל אחד מאיתנו, רבותיי, לקחת את ליל הסדר, לעשות לעצמנו סדר במשך השנה כולה. ועוד פעם אני אומר, רבותיי, תראו כמה כוח יש לנו. ראינו את זה בבחירות, כמה כוח יש לנו? ראיתם? כל אחד הוא מקבלין דן מין דן, זה חיזק את זה, זה חיזק את זה, אף אחד לא האמין, תראו לאן הגענו. זה רק מראה כמה כוח יש לנו. אחים יקרים, בואו נשתמש בכוח הזה לחזק יהודים לתורה ויראת שמיים. בואו נביא עוד אחד לבית הכנסת, עוד אחד שיבין מה הוא אומר בליל הסדר. הוא יחשוב שהעיקר זה יבוא לשיר חמץ ומצה ואחד מי יודע וגמרנו את הלילה. הוא יבין באמת את המשמעות של הדברים, הוא יתקרב לאבא שבשמיים, הוא יתקרב לאמונה הקדושה. כל אחד מאיתנו יבין, הלו, יש לך איך להעביר למישהו בטלפון שלך כמו שעשית בבחירות, תעביר לו את השיעורים. תעביר לו את זמני השיעורים, תן לו לשמוע. רבותיי, הקבוצות שלנו יגדלו, זה יגיע לעוד יהודי ועוד יהודי. אתם יודעים כמה אנשים אני פוגש ברחוב, אני לא יודע מי הם. שלום כבוד הרב, מי אתה? אתה יודע, אני רואה אותך, מה היית? אתה יודע כמה אני מתחזק? אתם לא מבינים מה שזה. כל סרטון כזה, רבותיי, עושה עבודה, עושה עבודה. אנחנו משתמשים בכלים שלהם. הם מה הם עושים עם הכלים האלה? מחריבים את העולם. לפחות אני אומר, אנחנו לא מחזיקים את הכלים האלה. ואם כבר שיש לו את הכלי הזה, הלו. שלח, תעשה קבוצות, שלח לאנשים, אחר כן ביעקב ואפיצם בישראל, עוד יהודי ישמע, עוד יהודי יכיר את הקדוש ברוך הוא, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרה כל ברך תשמע כל לשון. מה יש לנו בעולם הזה? תגידו לי אתם, מה יש לנו בעולם הזה? רק להגדיל ולהאדיר שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. יהי רצון. אני רוצה לברך את כולם בברכת פסח כשר ושמח. שתזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, הבנים והאבות, תזכו לקדש שם שמיים, תזכו כל אחד במקומו לעשות את הליל הסדר, כל אחד להיות חייל של הקדוש ברוך הוא, לומר דברי תורה, דברי חיזוק ואמונה.